כשיצאתי ממצרים, זחלתי על כחוני, 40 ימים ולילה לא ידעתי מי אני. כשיצאתי ממצרים, בשבוע שעבר צוינו שנתיים למותה של ג'סיקה, אישה בזנות שהתאבדה בבית הבושת בו היא גרה במשך 15 שנים ונוצלה על ידי עשרות צרכני זנות מדי יום. לכבודה של ג'סיקה ו-59 נשים נוספות בזנות שמתו בשנים האחרונות, נערכה צעידה ועצרת לזיכרון ולמאבק בתופעת הזנות. בזמנו אף אחד לא דיבר על ג'סיקה, כי זו חוצייה שקופה, מודרת, הרבה נהנים ומתפרנסים על הגב של אוכלוסיית הזנות, אבל אף אחד באמת לא נותן מענה למי שרוצה. העצרת הזאת, מעבר להיותה עצרת זיכרון לג'סיקה, זו עצרת שבאה לשים את הנושא הזה על המפה, להפסיק להשתיק אותו, לדבר אותו, לצעוק אותו. לאחרונה עברה הצעת חוק בקריאה טרומית הנקראת חוק המאבק הלאומי בצריכת זנות ומתן סיוע לשורדות זנות. החוק תומן בתוכו מתן סיוע לנשים הנמצאות במעגל הזנות ואת רעיון הפללת הלקוח. זו דרך מאוד חשובה גם למגר את התופעה כמה שאפשר, או לפחות להיאבק למיגור התופעה ולשקם את הנשים בזנות, אבל גם ליצור נורמה חברתית, חד משמעית, שהיא גם נורמה דתית, שאנחנו לא מחפיצים בכלל בני אדם ונשים בפרט, ואנחנו רואים באנשים במעגל הזנות את העבדים והשפחות המודרניים. גברים שמבצעים את הפשע הזה בעיניי המוסרי, צריך שאות הקלון יהיה עליהם ולא על נשים. ואני מקווה מאוד שההצבעה הזו תכניס אותנו לתוך מהלך שיתבטא בשינוי המדיניות הזאת, שיתבטא בעולם נטול שיעבוד ונטול זנות. בעצרת שהתקיימה בגן מאיר נעמו מספר דוברים ודוברות, בהן טל חמאוי גרנות וניצן כהנה, אשר הקריאו את כל 59 השמות של אנשים במעגל הזנות שנהרגו בשנים האחרונות. א' מ', בת 43 במותה. שנת 2016, ז' י', בת 30 במותה. ס' ב', בת 39 במותה. ש' ג', בת 35 במותה. א' א', בת 43 במותה. כשאני עושה את זה, אני מרגישה כמו מאפירה, מזוהמת. שאליה אתם זורקים את הבדלים של הסיגריות שלכם. כי אתם, שנותנים לי על זה כסף, בעצם נותנים לי שקלים מלוכלכים, עודפים שיש לכם בכיסים, ואף אחד איננו חפץ בהם או צריך. אם אני מאפירה, זה אומר שאני שווה יריקה, שאני שקופה, שאני פחות טובה. תגידו תודה שבכלל הסכמתי לכם, הסכמתי להכיל אתכם. למרות שרוב הפעמים עשיתם זאת גם שסירבתי, בקול, בשקט, בעיניים כבויות, בזעקה אילמת. אבל היי, מאפרה כלל איננה מדברת, קל בחומר שאיננה צועקת. ואם אני מאפרה, אז אין לי רגשות. לא שרף לי שבתוכי קיביתם את בדלי הבדידות שלכם. לא הושפלתי כשירקתם אליי את היצרים שלכם. פשוט הייתי שם, יותר נכון, הגוף היה. לפעמים עולה בי מחשבה שאני רוצה ללכת לרופא. אבל לא סתם רופא. אני רוצה רופא שירפא אותי מהרחוב, יעני מהמצב הרחובי שבו אני נמצאת, עד שאני קולטת. גם הרופא אוהב להשן.